לפני כ-70 שנה חי חסיד צעיר ושמו מנחם שמואל דוד רייצ'יק, שגר בלוס אנג'לס שבארצות הברית. בכל שנה נהג לנסוע ל-770 אל רבו, הרבי הרייץ. בתשנ"ט, לאחר חתונתו, שאל את הרבי אם הוא יכול לבוא לתשרי כמנהגו. ענה לו הרבי הרייץ: תלוי בהסכמת זוגתו. אשתי היקרה, בכל שנה אני נוהג לנסוע לתשרי אל הרבי ולחזור ביוטט כיסלב. האם את מסכימה? בוודאי. נסיעה טובה, בעלי היקר. שלום לך, הרמש, חתנו של הרבי הרייץ. מנחם שמואל דוד, תשרי כבר כמעט הסתיים, מדוע לא חזרת הביתה לאשתך? ביקשתי רשות מהרבי הרייץ. אילו היה הדבר תלוי בי, היית צריך להימצא בביתך. יש לי הסכמה מהרבי הרייץ, אשאר כמנהגי עד לאחר י"ט כסלו. בתשי"ב, אחרי שהרבי קיבל את הנשיאות, נסע הרב רייצ'יק שוב ל-770 לחודש תשרי, ותכנן להישאר כמנהגו עד לאחר י"ט כסלו. כבר לאחר יום הכיפורים, סיכמנו שתחזור לאשתך. לא הייתה ברירה לחסיד וחזר לביתו. את שמחת תורה עשה בבית הכנסת המקומי. עלינו לשבח לאדון הכל. מה זה? כולם הולכים? אבל שמחת תורה היום, עם מי אתוועד, עם מי ארקוד? יהודי יקר, אנא ממך, אל תלך. אני חייב ללכת, אשתי מחכה לי. אבל שמחת תורה היום, אני חייב לרקוד עם מישהו, להתוועד. אני מתנצל, חייב ללכת. בתנאי אחד אשאר. ברוך השם, יש לי 3 בנות, אבל לא זכיתי לבן. אם תבטיח לי שאזכה השנה לבן, אשאר איתך עד אור הבוקר. להבטיח? מה, אני רבי? רק רבי יכול להבטיח. טוב, אז גוד יום טוב, להתראות. טוב, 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 אל תלך. אני מבטיח לך, השנה בעזרת השם תזכו לבן. וכך היה. באותה שנה זכו החסיד ואשתו לבן. לימים שאל אותו בנו יוסף יצחק: אבא, איך העזת לקחת על עצמך הבטחה כזו? שכשיהודי רוצה לעשות מצווה ואי אפשר באופן אחר, נותנים לו כוחות מלמעלה. בכוח ניסן תשנ"א נתן הרבי לכל אחד ואחד מאיתנו כוחות אינסופיים. הבה נעשה כל אשר ביכולתנו להביא את הגאולה האמיתית והשלמה.